בוריס קרלין בללייקה, יבגני מיכאלנקו ביין, רינה לב עמי בפסנתר, מיטל טרבלסי, יותם כהן, צביקה קמינר, כל הערב כל הערב הזה הוא רעיון, חזון אם תרצו, שאיפה, גם המימוש. דליה צייטלין. אצלנו כתוב תנו לה מפרי ידיה ויהללוה. כפיים, כפיים. עליה כתבתי את השיר או דליה טבעיה, למזפת אותי דליה, למזפת אותי דליה לעולם. את מדברת משהו? אנחנו רוצים להודות. זה מיקרופון, זה, תראי, דליה? לא. דליה? זה הטלפון. מיקרופון, דליה? אל תיבהלו, אני לא רואה אף אחד מכם. אבל תודות כאן מגיעות להנהלת ההיכל שקיבלה אותנו בזרועות פתוחות. זה לא דבר של מה בכך. ויש כאן אנשים... יש כאן אנשים נפלאים שבאמת תמכו ועזרו, אבל במיוחד גלי שבינתיים פרשה, יגאל ואיריס, ובמיוחד לצביקה ורינה שהרימו את המקהלות לרמה יוצאת מן הכלל. העבודה התפרסה במשך שנה שלמה, עם הפסקות, עם חזרות בעין ורד, בכפר סירקין. זה היה נפלא. אז אני רוצה להודות לחבריי בוועד, מירה, שייקה, גיורא, רותי הוד, מנחם וכמובן רוחלה, שערכה את הסרטים שהנחתתי עליה כשהוצאתי אותם מהאפסניה של הסרטים הרוסיים הישנים, ולצוות הסאונד הנפלא. זהו. תודה. זאת מרים מורבר, מנהלת מקהלת עין ורד, שהייתה בצוות ההפקה ועזרה לנו מאוד מאוד. צביקה, המיקרופון שלך. לא, אנחנו נודה לו עוד. הוא מודה לי ואני מודה לו. לא, אני על הקוריאוגרפיה. מזה קוריאוגרפיה. טוב, אני רוצה לומר תודה לאנשים שלקחו על עצמם את הפקת הערב, על כל פרטיו, ועשו זאת נפלא. עכשיו שומעים? קודם כל רינה שלנו, שאין שנייה לה, במסירות, באחריות ובנגינה נהדרת. תודה גדולה. לוועד הפנטסטי של כפר סירקין, ובמיוחד לשייקה וגיורא ורותי, אנשים יוצאי דופן, או כמו שאני אומר, צוות לעניין. תודה מיוחדת וגדולה למירלה על סובלנותה ועל הפתרונות שהציעה. יישר כוח. למרים מורבר, מנהלת מקהלת עין ורד, על עזרתה להרמת ערב זה,
ולדרכה המיוחדת בהובלת המופע. ליגאל קמה, מנהל ההיכל, על עזרתו הבלתי נלאית, על רצונו הטוב, על היכולות להגיד על כל בקשה אפשר לעשות. תודה גדולה. לגלי קליין, על הצ'אנס שנתנה לקיום המופע בכל ליבה. לחברת ההגברה, תודה על עבודה מעולה. בראבו. לזמרים הנהדרים יותם כהן ומטל טרבלסי, שנתנו צבע משדרג לכל הערב. לתזמורת, בראבו גדול, כמעט ללא חזרות, הוציאה נגינה מפוארת. לאבשלום, על שנינותו הבלתי נלאית וסיפוריו המרתקים. למקהלות כפר סירקין ועין ורד, על התגייסותן, על החזרות המפרכות, על הסבלנות האינסופית שגילו כלפי המנצח ועל שירתן המופלאה. ואחרונה חביבה, דליה אוצייטלינובה. היא זו שדאגה שהערב יקום ויהיה מתחילתו ועד סופו. כישרונותיה לא נגמרים. תבונתה וחוכמתה וטעמה המשובח עשו הכל. לא היו לנו ויכוחים. קיבלתי בהכנעה את דעתה. אני שפוט של נשים חכמות. תודה ענקית לכולם וערב טוב.